אנחנו עושים את הטרנד של הסקיילה. עשינו כבר אחד, זה כאילו, היא ניצחה. עכשיו החלק השני. זה נגמר. וואי, זה לא רוצה. אוקיי, אני מתחילה. תסתובבי. לא את זה. את זה. טוב, תורך. יאללה. יש לי תחושה ששנינו בחרנו את האלו. לא את זה, אבל את הסוג הזה. זה שלי. אבל... בא לי גם את שלי. טוב, אבל מתחילה. פעם שווה אני איתך. אבל בסדר. אחד בסדר. אבל בסדר. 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 הלכתי דווקא על הקצה. בסדר. בסדר. בואו נקרב אותם. אוקיי. בסדר. מה לקח? בסדר. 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 אוקיי, הפעם זה. זה בסדר? אוקיי, זה. נצח! מה יש שלך? טוב, בוא נסתכל. וביי. תגידי ביי. ביי.